מוכנים לשאלה? רוצים להעביר תוכן בצורה מעניינת ושונה? אנחנו מציעים מגוון משחקים חינוכיים בהתאמה אישית. למה זה טוב? מתקדמים לעולם המשחק. מעבירים תוכן חינוכי בצורה מהנה וחדשנית. משפרים את ההדרכה ולא מפסיקים לקבל מחמאות. אז איך זה הולך? אנחנו מספקים לכם תבניות משחק, אתם מספקים את התוכן. בוחרים את המשחקים המוכרים והאהובים ומזינים את התוכן בצורה נוחה וקלה, ללא צורך בידע מוקדם. כשהמשחק שלכם מוכן, תוכלו לשתף אותו בצורה פשוטה, להקרין ולשדר בכל מקום בעולם. אהבתם? נשמח לשוחח ולבחור איתכם תוכנית מתאימה.